לספורט ימי, ולא, זה לא יותר עוזרה, אבל עדיין זה מגן על העיניים. התכנסנו לכדי פאשן. תודה. תודה רבה. ג'רלמי, למדנו המון. ועכשיו אנחנו איתך, דוקטור בני פיינר, מנהל היחידה לאורוגניקולוגיה וכירורגיה משקמת לרצפת האגן בבית החולים הלל יפה ובהרצליה מדיקל סנטר. בוקר טוב. אנחנו רוצים לדבר איתך על שלפוחית רגיזה. מה זה אומר שלפוחית רגיזה? מה, זה מישהי שמתעצבנת עלינו? מה? פחות או יותר. כן. שלפוחית רגיזה, שם של תסמונת. עכשיו, זו תסמונת קלינית, כלומר, היא מבוססת על הסימפטומים שלה. לא על שם בדיקות אקזוטיות. אז ראשית כל זה תסמונת שהיא מאוד שכיחה ואופיינית בקרב נשים, קצת פחות בקרב גברים, השכיחות שלה עולה עם הגיל, באיזשהו שלב אפילו משתווה, אבל מה שמאפיין אותה בעיקר זה מה שאנחנו קוראים לו דחיפות במתן השתן, כלומר התחושה של עכשיו, ברגע מסוים, צריכים להגיע לשירותים, ואם הם לא פה בסביבה, יש בעיה. יש בעיה. זאת אומרת, ההבחנה היא הבחנה קלינית. ההבחנה היא הבחנה קלינית. יש לך דחיפות במתן שתן, חשוד בשלפוחית רגיזה. נכון. לעתים קרובות, יחד עם זה, יש סימפטומים נוספים, כמו דחיפות. כלומר, האישה תגיד, אני בזמן נכון מבלה המון בשירותים, אני הולכת יותר מפעם. מה זה המון? יש לזה הגדרה? אין מספר. זה בדיוק העניין. אין מספר. יותר מבדרך כלל, הרבה יותר. יותר מבדרך כלל, יותר מבעבר. זה בדיוק העניין. לפעמים הולך יחד עם זה קיצות בלילה מתוך שינה. עכשיו, זה לא קמתי להעניק את התינוק, אז על הדרך אני הולכת לשירותים, אלא קמתי כי זה מה שהעיר אותי. ומוכרחים ללכת באופן דחוף. מוכרחים ללכת כי אחרת תהיה בעיה. אוקיי. וחלק מהאנשים, בערך שליש מהאנשים שסובלות משלפוחית רגיזה, גם ממש סובלות מדליפת שתן. כלומר, אם השירותים לא קרובים, אופס, אני יכולה להיכנס לבעיה לא סימפטית. חשוב לאבחן זה כי זו בעיה שפוגעת מאוד באיכות החיים. עכשיו, כמו שמבינים, זה דבר שלא נעים לדבר עליו. והרבה נשים, אם לא שואלים את השאלות הספציפיות, לא ידווחו על זה כי זה מביך, כי זה לא סימפטי. בדיוק ולכן שאלתי, כי הרבה פעמים אומרים, טוב, אז ככה החיים נראים עכשיו. ויש גם לא מעט נשים צעירות שסובלות מזה. יש נשים צעירות והחיים לא אמורים לראות ככה. זה לא חלק מובן מההתבגרות, וזה לא חלק מובן של אחרי לידות. זה משהו שצריכים לאבחן ולטפל בו. וניתן לטפל בו. והסיבות או גורמי הסיכון, מי חשוף יותר? אז אנחנו לא לגמרי יודעים, אבל יש שתי קטגוריות קלאסיות. יש כאלה שבהם התופעות האלה קשורות לאיזושהי בעיה נוירולוגית של מערכת העצבים, כי בעצם מה שקורה, שהשלפוחית מתחמקת ממין בקרה עצבית מעכבת. אחד. במצב הרגיל, אנחנו לא אמורים להרגיש את השלפוחית עד שלא הגענו לסיטואציה נוחה, שירותים וכו'. אבל אנשים עם בעיה מהסוג הזה, השלפוחית כביכול מתחמקת מהבקרה העצבית. אוקיי, ואיך... אז זה אחד. ושתיים, ללא כל סיבה. יש אנשים, וזה הרוב, שאין לא איזושהי סיבה רפואית. הבחנת, הבחנת. מה עושים? אוקיי, אז יש כמה וכמה טיפולים. אין כפתור או ניתוח אחד של אבל... ופותר את הבעיה. מה הטיפול החדש ביותר? בוא נתחיל בו. אבל... אז יש כמה דברים חדשניים. אני אדבר טיפה על הבייסיק ואז נקפוץ לחדש. אז הבייסיק זה שינויים בדיאטה למשל, דברים שמגרים את השלפוחית, קפאין, משקאות מוגזים, אלכוהול, כמה שפחות. פעילות גופנית, תרגולות של לתת שתן בזמנים קבועים, ולאט להרחיב, זה משהו שהפיזיותרפיסטיות... לא לשתות בלילה. לשתות מעט בערב, לשתות יותר ביום, לא להתייבש. הרבה אומרים, אני לא שותה כיוון שכדי שלא יהיה לי... צורך לעשות פיפי. זה כמובן איננו פתרון. ומה הטיפולים נכון. החדשים יותר שיש ויש היום? ויש טיפולים תרופתיים שהם יכולים לעזור. כן. בשנים האחרונות אנחנו עם קווי טיפול נוספים, למשל בוטוקס. בוטוקס? בוטוקס. בוטוקס מאוד יעיל בנושא הזה. אנחנו מכירים אותו כולנו מהרפואה האסתטית, אבל כבר הרבה שנים שבוטוקס ברפואה... משתק שרירים. בדיוק, הוא מפחית כיווץ של שרירים. אז בשלפוחית אנחנו מזריקים את הבוטוקס דרך ציסטוסקופ, שמכשיר אופטי כזה. שאנחנו רואים את התמונה של השלפוחית מול מסך, שהיא רוצה לראות לאישה, כך נראה השלפוחית שלך, ואנחנו מזריקים את הבוטוקס בהרבה נקודות על השריר, הוא מפחית את ההתכווצות הלא רצונית. עכשיו, כיוון שזה לא כמו בפנים, לא רואים את הקמטים חוזרים, הסימפטומים חוזרים בהדרגה אחרי הבוטוקס, אז לפעמים, שנה ושנתיים אחרי ההזרקה, עדיין יש איזשהו אפקט. מה צריך גם לתחזק אולי אחרי כמה זמן. תודה רבה לך, דוקטור פיינר. תודה. ועד כאן להפעם נרצה לומר תודה רבה לכל האורחים שהיו איתנו כאן היום. אתם מוזמנים להיכנס כמובן לעמוד הפייסבוק שלנו, לסמן לנו לייק, וכמובן לשאול אותנו שאלות. נכון, ועד אז שנגיע לכאן בפעם הבאה, שיהיה לכם יום נהדר והכי חשוב. בריא. בריא. התוכנית משודרת בחסות. מלון מילוס ים המלח. מרגישים כמו באיי יוון. מלון מילוס ים המלח. כל אחד מאיתנו אוהב את הטונה שלו קצת אחרת. אבל כולנו אוהבים סטארקס. טונה אהובה בישראל. הערב ב9:15 בגב האומה, אורנה בנאי.